1877. רוסיה מחליטה לצאת למלחמה על טורקיה, בין השאר כדי להשיג מוצא לים התיכון. 200,000 רוסים מול 160,000 טורקים. 100 שנה לאחר מכן, לא רוסים, לא טורקים ולא 202. גולני, סיירת גולני. היא נמצאת על חופי הים התיכון ומחפשת מוצא, מקסימום לעכו, לאכול איזו לחמניה ב4 לפנות בוקר. מחזורי אוגוסט ונובמבר מצטרפים לשורותיה. הפגישה שכזאת זה רק פעם בשניים דורות. מה נשמע, איך הולך העולם? זה את זה לא ראינו מזמן, כי תמיד כשפלמ"ח נפגש עם חבר ירד עתק בלב מה שהוא מתעורר ועונה מבפנים, ושיחה מתחילה על אותם עניינים. שלום לכם. אין זה סרט אישי, אלא סרט צוותי. מסמך היסטורי או היסטרי נדיר המציין תקופה. עידו דגני, מספר אישי 233-6951, מגיע לפסגת החלומות של קיבוצניק ממוצע, סיירת גולני. איתו מגיעים גם שטיגליץ מגש, בראונשטיין מבית שערים, ברוך מאורים, ברק מקצרין, בוסי מבני ברק, ארובס מקלחים, גינת מנס ציונה, דויטש מרחובות, ארליך מעין חרוד, חוג'סטה מירושלים, פסו מתל אביב, טלר מססה, ועוד מעטים וטובים שיצרו את מחזור אוגוסט 77 של הסיירת. בנובמבר הגיעו השאר: סוקול השופט, שרוני הרופא, פריינטה החקלאי, לוי הפקח, מנהיים היזם, הוחמן הפיזיותרפיסט, יצחקי בעל בית הדפוס ועוד ועוד. כל דפוסי החיים של אמא יהודייה כשרה מוצאו במחזור אחד. ועל זה אמר פלטי, אפשר לעשות טלנובלה. אז שלחנו את איתן. איתן לא היסס לרגע והכין ארוחת בוקר לכולם. וכך התחיל לו ניווט משמר העמק שרגא, וכל השאר יסופר בהמשכה של הסאגה. נער צעיר, קצין אמיץ ונערץ, ילד מצחיק, חייכן, מוכשר, עם קול צרוד ופנים שמחות וצוחקות תמיד. היינו יחדיו כמעט 3 שנים, חרקנו שן תחת אלונקות על כביש בערי משאבי שדה. למדנו צירים לניווט אגמים, רמות מנשה. פסענו יחד על מדרונות מרג'יון ונלחמנו יחדיו בואכה מחמודיה. בילינו בערבי שישי ביחד עם הבנות הכי יפות בעמק ובחיפה, עד אותו ערב נורא, בו כל אחד מאיתנו, חבריך או אוהביך, קיבל את הבשורה המרה. חזרנו ללוות אותך ולעולם לא להיפרד ממך. מאז כמעט מדי יום זוכרים אותך, חושבים עליך, ולא מנסים אפילו לפענח את החידה, איך איש כל כך תמים, כל כך ישר ומוכשר, נער, גבר, לוחם עז נפש, איש משפחה ובן אהוב, נשאר בן 22. ישבתי ואספתי תמונות, בהם גם אתה, מצחיק כל כך, שמח ומאושר, וחשבתי, איזה אבא נפלא היית יכול להיות. איזה בעל אוהב, מקסים, בן ואח, שתפקידו כל כך מרכזי בחברה ובמשפחה, וכל זה נפסק ולא קרה. אולם תמיד היית בפינה אחת קטנה,
וחמה בלב כל אחד מאיתנו. וכך תישאר עד יומו האחרון של כל אחד מאיתנו. זוכרים, אוהבים, שומרים ונוצרים אותך עמנו לתמיד. אני חושבת שהמערכת של כולנו, שכל כך, כל שנה היא שוב, אנחנו רואים שזה עובד, שזה זורם. הפגישות הן פגישות טבעיות, נכונות, ראויות, ואני חושבת שזה כל כך, באמת באופן טבעי, ברוח של אוריה, שזה באמת זורם יפה ככה. אנו כיתת ציירים, הולכים בוודיות ובהרים. שמש מלמעלה בוערת, יורד הערב, הרוח נח בין השיחים, ורק אנחנו עוד הולכים. אנו היטב מכירים את דרך הנחש עלי צורים, דרך ציפור בשמיים, בורות המים, האבנים והעצים, הכוכבים הנוצצים. סיירים, סיירים, הלאה סיירים, הסיירים, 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 הסיירים. יונתן, אתה רואה? ככה היינו הולכים פעם. אתה רואה, יונתן? אף אחד לא היה הולך על הרגליים. ימים טובים, לא אכפת לך הפסולת, והדיזל והסולר באוויר. ואז אתה פתאום משאיר, כמו הבעל הבית של העיר, אז אתה פתאום יכול את הכל. כן, אלו הם ימים טובים, הלבבות מאושרים, בני אדם אז נפתחים כמו פרחים. ואתה מביא לבוסם של פרחים. זה נראה זה, לא? אל תתחיל איתי אלון, מה הבעיה כשאתה יודע הכל מראש, מה הבעיה פה? מהר, מהר, תלם אותו אלון. הגענו לשרגא, המחנה הקרוי על שמו של איש הפלמ"ח, חבר בוועד ההגנה של אזור חיפה וסגן מפקד גדוד בחטיבת קרמלי. שרגא הנ"ל נפל ביוני 1948 בקרב מול כוחות הצבא העיראקי בעמק הירדן. המחנה הוקם באזור בו הייתה קיימת התיישבות למין תקופת הברונזה. כנראה שהחפירות במקום עדיין לא נסתיימו. אומרים שסובה היה קיים כבר אז. יש הטוענים שגם נינה. אך מה עברנו כאן? טירונות, מבצע ליטני, פשיטות, קורסיור, דודו על הג'יפים, מויאל על הכושר, ומזל בנשקיה. כאן גיורא במודל על כיבוש הפרט והחידקל, וכאן מנהיים נשאר תקוע על החבל. שרגא 2009. המחנה שינה פניו. במקום תדריכים במקום בלתי ממוזג, היום מתכנסים באודיטוריום. רק מהכיסאות אפשר להירדם. חדר האוכל נהרס כמעט כליל. מורדוך, שהיה טבח אל חיר, הפך
לאיש טבח שמו. בריצה את השמן. על הרסי ועל העיני. בניין המשרדים השתנה, החנייה של גיורא נעלמה, המגורים עדיין עומדים במקומם, אך הדיירים נעלמו, ואפילו החבל נתלה במקום אחר. אבל דויטש ממשיך לטפס עליו כאילו רק אתמול הוא השתחרר. עדי עוד זוכר את התמונה המבועטת כשהחזיק את גופת ביתה של סמדר הרן על הידיים באירוע המחבלים בנהריה. נזכרים בחברים שאינם, בביצועים, מודלים, מסעות, ניווטים, וגם במקלחת הציבורית בלוחמה, שהייתה המקום הציבורי האישי ביותר לכל אחד מאיתנו, לפחות לגביי. מחר כל אחד מאיתנו ישוב לשגרת יומו, אבל את שגרת היום הזה נסחוב אחרינו עוד הרבה מאוד זמן. ממש כמו שסחבנו תדל חול. והיתר יאמר ויזכר במפגש הבא. נתראה בשחרור. כן הכל זהב בסדרת רעב, אז וגם עכשיו בשמש ובכפור, איך בלבנון בתיאבון עוד פשיטה ועוד מודל על הבופור. ואם רק נסתכל על תום היובל, בין תזכור לבלבול סיימנו מסלול, כן יחד בקריאת התחת, חברות ניצחת עד היום. יחד עם תמונה נשכחת ותקופה נפתחת כמו חלום. יחד בקריאת התחת, חברות ניצחת עד היום. יחד עם תמונה נשכחת ותקופה נפתחת כמו חלום. יחד כולנו נלך. מה אני רק פנסיונר שהיה בסיירת נמר, מיילל ושר על ימי עבר, איך זה כך נגמר, חלפה לה התקופה. אצל מינה נקנה מצופה, סובה לנו יכין כוס קפה. אחרי ניווט, אחרי מסע, על המסעים לשרגן נדבר. אחרי מראות, אחרי טלטול, על החבנה עליה נקפה. ואם רק נסתכל על תום היובל, בין תסכול ובלבול סיימנו מסלול, כן יחד בקריאת התחת, חברות ניצחת עד היום. יחד עם תמונה נשכחת ותקופה נפתחת כמו חלום. איך לבוסן נצא בלילות ולוחמי מדס מדרגות, תחת אלונקה צחת בוקה, אביאלי שם למעלה כבר נובר. תחת אלונקה צחת בוקה, יעקב את כך לפתע משתחרר. ואם רק נסתכל על תום היובל, ותסכול ובלבול סיימנו מסלול, כן יחד בקריאת התחת, חברות ניצחת עד היום. יחד עם תמונה נשכחת ותקופה נפתחת כמו חלום. אז בהגיעך לרגע הזה דע, עד 120 זה לא רק מסע קומטה אלא גם ברכה לאריכות ימים. ניווט אגמים יכול להיות גם סתם טיול באגם קומו שבאיטליה. ניווט בדד שלך יכול להיות גם בדד שלה. 4610 יכול להיות מספר הנעליים
מספר הג'ינס ולאו דווקא הקשר עם חלמיש. Z2ב' יכולה להיות נוסחה שייכת למקום עבודתך ולאו דווקא מספר הזלדה שבילית עליה. בוסטן זה גן פורח ולאו דווקא קדר. לוחמי זה קיבוץ ולא רק מקלחת ציבורית. עכו זה לא רק מאפייה אלא גם עיר. מדף יכול להיות גם ראשי התיבות של משהו דווקא סבבה. יציאה ב8 יכולה להיות יציאה לבילוי ולא רק יציאה הביתה ביום שישי. כן הכל זהב בסדרת האב, וגם עכשיו בשמש ובצור לבנון בערון עוד שעה ועוד עוד אל המפור. ואם רק נסתכל על תום היובל בין תסכול ובלבול סיימנו מסלול, כן יחד בקריאת התחת חברות ניצחת על היום יחד עם תמונה. יש דברים שקשה להאמין שנהיו למציאות. למשל, כשהגענו לגיל 50, שפריאנטה מצא אישה שתסכים להתחתן איתו, ששרוני מנתח לב ושדגני לא בכלא, שראוף עוד בקיבוץ, ושיש בכלל דבר כזה קיבוץ, ושהיה בכלל דבר כזה קיבוץ. קשה להאמין כמה יפים היינו בנעורינו, אפילו יצחקי היה יפה, וכמה עכשיו כבר פחות, חוץ ממנהיים שנשאר יפה. קשה להאמין כמה קצרות היו 3 השנים ההן שנראו אז כנצח, ואיזה חותם ארוך נשאירו. קשה להאמין איך הילדים שלנו אוטוטו יתחילו להגיד לילדים שלהם את מה שההורים שלנו אמרו לנו, שתגדל לא יהיה יותר צבא, עד אז כבר יהיה שלום. עכשיו, ולדימיר נבוקוב, ההוא שכתב את לוליטה, שזה ספר, שזה סוג של טכנולוגיה להבאת מידע בשביל האוגוסטים, אמר פעם שהחיים הם תהליך של אובדן עונג אחר עונג, ואכן ההזדקנות היא לא עניין לנמושות. אבל אני עדיין חושב שתהליך ההזדקנות עדיף על האלטרנטיבה, ונדמה לי שגיל 50 והניסיון שצברנו מקנים לנו חוכמה שאין לבני 20. בני 20 לא יודעים כלום, אבל בטוחים שהם יודעים הכל. בני 50 לא יודעים כלום ויודעים את זה. המפגש הזה, לפחות בשבילי, הוא אירוע יפה ומוזר. יפה ומוזר לי לראות איך כולנו התגלגלנו, כל אחד בדרכו, אל חיים שאיש מאיתנו לא ידע בדיוק לשער אז. יפה ומוזר גם לחוש איך אפילו אם לא התראינו 30 שנה, עדיין יש איזו אחווה בסיסית ופשוטה כאן בחצר. אחווה שמי שחווה כמותה יודע שאין כמותה, אפילו אם אינו יודע להסביר אותה. אחווה שאין לי אפילו עם אנשים שאיתם התראיתי יום יום ב30 השנים האחרונות, אבל אולי זה מכיוון שאני חי בארצות הברית, ושם אין תרגום נאות למושג פזצטה או חוג'סטה או פילחי או שבוז. ברוקן פינס, לא עושה. איך קוראים ליחסים כמו שיש בין האנשים כאן? נדמה לי שהביטוי המקובל הוא אחים לנשק. ואם מותר בגילנו עוד לאחוז בתקווה כלשהי, אז אני מקווה שהדגש אצל כולנו וכל אלה שמסביבנו יהיה בעתיד יותר על אחים ופחות על נשק. להתראות בחגיגות גיל 100, עד אז כבר לא יהיה צבא, עד אז כבר יהיה שלום. א', כיף גדול לראות אתכם, וזה ממש מרגש, ואתם נראים אחלה, כאילו ארץ ישראל הכי טובה שיש, ואם יש משהו שאני יכול לעזור, אני תמיד אשמח, וזהו, שיהיה לכם רק טוב.